שהמועקה היא בגלל האמון. מצדדים נוספים, יכול להיות שעוד הייתה בעיה. זאת אומרת, אם היינו מבטלים את זה, היה פחות מועקה. יכול להיות שהיה עדיין מועקה מסיבות אחרות, אבל היה פחות מועקה. הגיוני לך? יפה, בוא תסביר. אם כאילו יש לי מועקה, ואז אני צריך לתת אמון באנשים, ככה זה הולך, רגע? יש לך מועקה כי בגדו לך באמון. יש לי מועקה כי בגדו, יש לי מועקה כי בגדו בי. אחת מהסיבות זה כי בגדו בי. אחת מהסיבות כי בגדו בי, הסיבה, יותר אני לא יכול להאמין באנשים. ואז מה זה גורם? איזה בעיה? שאני לא יכול לסמוך על אנשים. ואז אם אני לא יכול לסמוך על אנשים... אז מה הבעיה? אז אני מפחד שידפקו אותי. אני מפחד שידפקו אותי. מסקנה? מסקנה, שאין לי אמון באנשים. אם אני לא אפחד שידפקו אותי... אם אני לא אפחד שידפקו אותי... אז? לא, בשרשרת אחורה. אתה תתחיל את זה מההתחלה. יש לי מועקה כי... תיכנס פנימה. יש לי מועקה... כי בגדו בי. נכון. וזה גרם לכך ש... וזה גרם לכך שאני לא יכול להאמין באנשים. ואז זה גורם לי לכך ש... ואז זה גורם לי לכך ש... מה הבעיה בזה שאתה לא יכול לתת את זה? לא יכול לסמוך האנשים. וזה גורם לכך ש... זהו, שאני לא יכול לסמוך האנשים. ואז מה הבעיה בזה? אני מפחד שצפקו. לא, אתה מבין שלא את הבעיה. אז מה הבעיה בזה שאתה לא יכול לסמוך עליהם? אל תסמוך עליהם, אל תסמוך עליו חיים, מה הבעיה? אני לא אגיד, לא סמוך. לא, אבל תגיד, אתה צריך להגיד, אני גם לא רוצה לסמוך, כאילו להשתחרר גם מהרצון לסמוך. כי אם אתה תגיד, אני לא סומך, אבל אני לא רוצה לסמוך. אז היא דווקא לידי תוכניות, אני תכננתי לסמוך על אנשים, עכשיו היא בגדם ידעה. עכשיו היא דווקא לסמוך על אנשים. אבל אתה באמת לא רוצה לסמוך על אנשים? אם עכשיו אני אתן לך לסמוך על כולם, נגיד שכולם עכשיו אתה יכול לסמוך עליהם בעיניים עצמות, זה גרום לך להרגיש יותר טוב? למה יש מצב? כן, אתה יכול לסמוך על כך בעיניים עצמות. אם הייתי אומר לך, כולם רוצים את טובתך, אתה יכול לסמוך עליהם בעיניים עצמות. הולך, ישן כמו תהינו, כמה, הכל טוב, העולם ברור. יפה, זאת אומרת שהיא דווקא לך את התוכניות. אבל שהיא בגדה בך, היא בעצם לך תקשיב, אתה לא תוכל יותר לסמוך על אנשים. אבל איך אני משחרר את זה? רגע, קודם כל אנחנו מסכימים. מסכימים 100%. יפה, מה הבנת? מההתחלה. שאם היא בגדה בי, יש לי מועקה בגלל שהיא בגדה בי, ואז אני לא יכול לסמוך על אנשים. לא, רגע, זה לסמוך אנשים. לא, הרביעית אני שוקע. מה הבעיה בזה שידפקו אותי? ואם אני מפחד שידפקו אותי, הוא שיגע אותי, תדבר מתוך עצמך, אל תנסה לחזור אחריי. לא, אני לא מנסה להבין את זה. בסדר, אז מה, עשינו את זה. כאילו מה שאתה אומר, אם אני חוזר, אז אני מנסה, אתה יודע, במוח, כאילו, להבין את זה. אני אתן לך דוגמה, זה כמו נגיד שיש משהו, שדוחף משהו, שאם תוריד את הראשון, נפל כולם. קומה ראשונה, בנויה על קומה. שאם תוריד את הראשון, נפל. אם אני אומר משפט אחד מכל הרביעה הזאת, יכול ליפול? כן, עשינו רצף. יפה. מה שאני מנסה להביא אותך להבנה, שתבין, שאם אתה תוכל לעמוד מול המראה, ולהגיד, לא אכפת לי שידפקו אותי. אם תוכל להגיד את זה בלב שלם, אז השתחררת מהצורך לתת אמון, ואז אתה אומר, מה אכפת לי שיפר את האמון? אני גם לא רוצה לתת אמון בכלל, זה לא נותן שום דבר. מהצד הזה, יכול להיות שיהיה עוד בעיות, שפגע לי באגו, שהרגשתי שלא אוהבים אותי, זה משהו אחר. תותרים בעיה, תותרים כל בעיה אחת. אני אומר, אם אתה תהיה מסוגל לעמוד מול המראה, ואתה יודע מי נמצא בצד השני של המראה? אני. אתה. אבל לא, אתה אמיתי חיקוי. בוא נעשה. זה אני. אם עכשיו מישהו יורה במראה, אתה נלחץ? מה אני עושה? אתה עכשיו עומד מול המראה. אתה עומד מול מראה. מישהו בא למראה ונותן למראה לדרוף. אתה כואב לך? כואב לי? כן, למראה הוא נתן לדרוף. לא כואב לי. אז זה לא אתה במראה. זה חיקוי. חיקוי. זה אולי ארש. מישהו שנראה כמוך. תקשיב, זה מישהו שנראה כמוך. זה לא אתה. אז אם אני לא מורים, אני מתנסקה על המראה ואני לא מרוצה עם עצמי, אני אגיד לעצמי, זה לא אני. גם ככה. נכון. כמעט לטיפ. טוב, עכשיו נקשיב. אני אומר לך זה דבר. המראה נמצאת בתוכך בלב, בסדר? המראה פה בלב. עכשיו תקשיב. אתה צריך להסתכל במראה, אבל שאתה אומר שכאילו המראה מדברת אליך בכלל, שאתה אמיתי והוא מדבר אליך. עכשיו, אם אתה תגיע למצב שאתה מול עצמך, שמחברים אותך לפוליגרף, שאתה יודע מי אחראי לפוליגרף? אתה. ואתה יכול להגיד לעצמך, אני בלב שלם אומר, לא אכפת לי שידפקו אותי. בלב שלם. כן, זה בלב שלם שלך. זאת אומרת, שגם אם הפוליגרף נגיד שזה נכון, אם זה לא לב שלם שלך, זה לא יעבוד. אתה מבין? אני מבין. אם אתה תצליח. אני פשוט לא יודע איך לעשות את זה. אני אמרתי שאתה יודע? לא. מה אמרנו? אם. אם. האם זה לא טוב. זה לא מספיק. אולי זה טוב, אתה לא יודע. תקשיב. מהתחלה. אם אתה תצליח לעמוד מול המראה, תגיד, לא אכפת לי שידפקו אותי בלב שלם, ממילא השתחררת מהצורך לסמוך. אז לא אכפת לך שבגדו לך באמון. אז פתרנו מלא בעיות פה זמנית. עד כאן זה הגיוני לך. כן, אבל זה אם. נכון, אם. עכשיו, רגע, אבל יש גם אם הפוך. ואם לא תצליח לעמוד מול המראה ולהגיד, לא אכפת לי שידפקו אותי, אם לא תצליח להגיד את זה, מה יקרה? אתה לעולם. לא ישתחרר מזה, לא? לא תצא מזה, כי אתה תמיד תגיד, אולי ידפקו אותי, אולי ידפקו אותי, אולי ידפקו אותי. זה, יש, בדיוק כמו שאמרנו קודם, אם תצליח לפתור את השורש, הסתדרת, ואם לא, לא הסתדרת, אין פתרון. זה רק אני צריך לפתור את זה, מה שאני מבין לך? לא, הוא צריך לפתור את זה, לתת לך את הפתרון, ואז אתה צריך לפתור אותו בכל מקרה. מה זה קשור אליו? אם זה לא קשור אליו, למה שאלת אם אתה צריך לפתור? ברור שאתה צריך לפתור, מי צריך לפתור? לא, עליך אני צריך לפתור, ברור שאני צריך לפתור. אתה אמרת, אני צריך לפתור. לא, אני צריך לפתור, זאת אומרת, כאילו, אתה תגיד לי משהו כדי איך אני פתור. נכון. על ידי שקודם כל אנחנו מבינים את הדבר. קודם כל אנחנו מנסים להבין, ויכול להיות יש בשורה רעה. תקשיב, יש בשורה רעה. בשורה רעה? מה, לא מתאים לך בשורות רעות? אין לך בעיות, שתיקה מוגדם לך. אין לי בעיה. טוב, שום בעיה. לא, יש לי בעיה. לא, כי לא אכפת לי ממנה, אבל פעמים שאני רואה... בסדר, הבנו. בוא נתקדם, יש לי בשורה רעה. יכול להיות שאין לזה פתרון. אבל יש לי גם בשורה רעה טובה, כי יכול להיות שיש לזה פתרון. יש לי בשורה עוד יותר טובה. יכול להיות שלא צריך פתרון. גם יכול להיות, לך תודה. אולי בכלל אין בעיה. לא אמרנו בהתחלה לבדוק... אני מדבר, אז אין בעיה. זה שאתה מדבר זה אומר שיש בעיה? לא. אז אולי אתה מדבר ואין בעיה. אולי אתה שחקן בכלל, אולי אתה כאילו עובד עלינו. אולי בכלל אין לך שום בעיה, אבל אתה כאילו... אני קודם שאלתי אותך, אמרתי לך, תקשיב, אני קודם שאלתי אותך. עם כל, נראה לי שאין לך מה לעשות בחיים, באתי לפה להיות שחקן. עכשיו תקשיב שנייה. אני קודם שאלתי אותך, אמרתי לך, ואם לא הייתה שום בעיה, היית מרוצה? אם לא הייתה לך שום בעיה בחיים, היית מרוצה, אומר... כן, הייתי מרוצה. סגור, לא היית משתעמם, לא... הייתי משתעמם, אני מחפש משהו. זה כבר הייתי מחפש איזה בעיה. הייתי מחפש איזה בעיה. יפה, זאת אומרת שאתה מחפש בעיות. יש מצב. אז הנה, יש לך בעיה. עכשיו בוא ניכנס פנימה. זה סערות. לא, אתה לצערות, אין לי בעיה. לא עושה לעצמה ספרות. טוב, בוא נתקדם. מה אמרנו? איך אתה מגיע למצב... שאתה עומד מול המראה, ואתה אומר, לא אכפת לי שידפקו אותי. איך אני עושה את זה? על ידי שעושים הפוך. מה הפוך? שואלים, למה אכפת לי שדופקים אותי? למה אכפת לי? אם אתה רוצה להיות מסוגל לעמוד מול המראה, נגיד, לא אכפת לי שדופקים. לא אני מול המראה. לעמוד בלי מראה. מראה לא עוזר. לבן, בלי מראה. אוקיי? למה? כי אם זה מראה, אתה כאילו לא רציני. אתה אומר, הוא מראה. צריך לדעת בלי מראה. רק אתה. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני לא רוצה שידפקו אותי? את ההיפוך. מה אתה שואל? אתה שואל, למה שאני רוצה שידפקו אותי? נכון? לא. עכשיו, הפוך. במקום לשאול, למה שאני רוצה שידפקו אותי? תשאל הפוך. למה שאני לא רוצה שידפקו אותי? הפוך. כי זה מבאס או שדופקים אותך? למה זה מבאס? מה, זה כיף? כי אני לא רוצה, כן, זה כיף. אולי זה כיף. אולי זה לא כיף ולא רע. אולי זה לא טוב ולא רע, אולי זה מאוד כיף. תראה, אתה מניח שזה רע. אז אתה אומר, זה כולם יגידו לך שזה רע. ולכן, כולם סובלים מחרדות. אתה רוצה להמשיך בחרדות או לצאת? לצאת. אז מה אכפת לך מכולם? spaccano כולם. או שאתה כאילו עושה... אני לא אסבול בחרדות והם, כן, לא נעים. אתה תדאג לעצמך, אל תדאג לחיים. הם סוכנים סמויים, הם כאילו. ואני שמתי לב שאני שחקן ראשי פה בהצגה, אני רואה אף פה לא מדבר... מה, אני שוחק כל הבמה. זה מסיבה אחרת. זה מסיבה אחרת, תקשיב. לא, אני התקשרתי לבדק לשאול איפה זה, כנראה אמרת, חכו פה איזה מישהו בא, עשיתם עליו איזה מעלה. תקשיב, הנוהל לא רושמת, לא מחליפה מילה. תקשיב, הנוהל אומר, שמה בן אדם ראשון... אבל כשתניתי עם השיחה שלי בכלל, אני לא חזרתי למכור, ואני בא, אני חדש, אני מאוד שלמה, אני ש... תקשיב, הנוהל אומר שכשבא בן אדם חדש, בדרך כלל הוא מקבל את כל תשומת הלב. זה הנוהל. אם תהיה בו מספיק בעלים... לא, זה הפרוצדורה, זאת הפרוצדורה. למה הם משעממים, אין להם כבעיות. יש כבעיות? יש להם הרבה פחות. כמה מפגשים אני צריך כדי להגיע למצב של נשכח? שלושה. שלושה? שלושה. 30 אני אבוא לשום. בוא נראה. השאלה שלושה בחזקת כמה? חצי שנה עם 3-4 פעמים בשבוע, משנה מצטרפים קורט של כמה בלי להתייאש. כמה? בלי להתייאש, התייאשת אחרי חצי שנה. לא התייאש, אני הופחתי כי אני רואה... אבל מה רבי להתייאש? מה, דיברת על זה באחד הביביו. אני שמעתי מישהו שכל המלך למכולת ראה אם שם איזה מוצר שהוא רוצה. מה, התייאשתי במכולת הזאת הולך למכולת אחרת. אמרתי לו, חצי שנה לקחה לחפש מכולת אחרת? מי אתה שואל אותי, תלך אחרי פעמיים, אמרו לך שנלך למקום אחר, מה, חצי שנה לקחה להבין שאין שם פתרון? לא, אני לא צריך שתענה לי, בוא נתקדם בסיפור. אוקיי, אתה לא רוצה שידפקו אותך. למה אתה לא רוצה שידפקו אותך? עכשיו תקשיב, פה אין שום אמונה. נכון, מה קראת בספר? הדבר היחיד שאין פה זה אמונה, כל השאר יש. אמונה אין. כאילו אין דבר כזה, מה? כאילו אין את התשובות האלה של מה, אתה לא מבין? לא מבין, הכל לא רוצה להבין. אני לא מבין כלום, אני חוצן, באתי לכדור ארץ חדש, ראיתי שמעת, אמרת, אתה מתבאס מזה שדופקים אותך, אני מנסה להבין למה. למה אתה מתבאס מזה? אתה עכשיו במדבר, אני עומד מולך, אומר לך, תגיד לי, דופקים אותך, זה טוב לך, אתה אומר, לא, למה לא טוב? אולי זה כן טוב. למה? לא טוב. תקשיב, אני כבר אקדם אותך לפתרון. אתה אישית, לך, תלחק כולם. אתה באופן אינדיבידואלי פרטי. לך, מה זה מציק לך? האם זה מציק לך ומה זה מציק לך? מה זה מציק לי? מול עצמך. למה זה מציק לך? למה? נגיד לך. כי זה קודם כל לא נעים שעוסקים אותך, כי אני לא... למה זה לא נעים? כן. כי אתה לא רוצה את זה. לא ברור שאני לא רואה לנו שעשו לי את זה. למה שיעשו? כי ככה בא להם, סיבה מספיק טובה. מה זה ככה בא להם? למה יורד בזה? איך הוא אמר, אני חלק 20 יבוא ככה, אז יש מחיר לכל דבר בחיים. סבבה, המחיר שאתה סובל מזה שאתה לא רוצה. נכון? אבל גם הוא ישלם מחיר. גם הוא, אבל גם אתה. יורידו לו אצבע ולך אצבע. יורידו לו עין ולך עין, זה עזר לך? לא עזר לי. אני סובל. אתה תהיה אגואיסט. מה זאת אומרת אגואיסט? לטפל לבעיות שלך, אל תדאג לבעיות של אחרים. אוקיי? בוא נפתור את הבעיות שלך. למה אתה סובל מזה שדופקים אותך? עניתי לך עכשיו, לא? לא הבנתי את התשובה. תקשיב, ענית לי, לא הבנתי את התשובה, אני מבקש שתחזור שני. תראה, אתה בחור מהיר מחשבה, שאתה נותן תשובות, אתה ישר מבין. אני לא מבין, אתה שאלתי למה, לא הבנתי למה. לא, אני לא... דופקים אותך, למה? לא גנענו אותך. אז בוא נבדוק, מה זה לא יודע, מה כבר התרשת? עוד חצי שנה. לא יודע... כי אין לי איזה משהו שלהגיד לך ש... מה לדוגמה? אז אני בוא נקדם אותך. תקדם. למה שדופקים אותך אתה לא רוצה את זה? כי אתה חושב שזה מאוד רע. אתה אומר, לא ייתכן שידפקו אותי, אני אלוהים סמוי. אוקיי. אבל באיזה זכות מישהו דופק אותי פה? מה זאת אומרת? זה עולם שלי, שטח שלי, מה הוא פורץ לי לשטח? עכשיו, אם היית חושב שאתה תהיה עליו, ואתה בכלל לא בטוח שאתה פועל פה נכון. תגיד עכשיו אתה הולך בסין, דוגמה, ואתה נכנס לאיזה מסעדה, לא בסין, אתה נכנס למסעדת חוצנים, בסין אתה עוד לא... מסעדת חוצנים, חייזרים, תקשיב, חייזרים באו לכדור הארץ בתחום מסעדה, נכנסת למסעדה, אתה הראשון שנכנס. עכשיו, אתה מתחיל לאכול, אם פתאום באמצע הסעודה מישהו בא שופך עליך מים, עכשיו אתה אומר, יכול להיות שעשיתי משהו לא טוב, אני צריך להגיד תודה שלא יראו בי. כי אתה לא יודע אם אני טוב או לא טוב, אתה אומר, לך תדע. אבל אם החוצנים באים אליך הביתה ושופכים עליך, אתה אומר, רגע, הם באו אליי. נכון? זאת אומרת, שאם אתה חושב שאתה אלוהים, אתה אומר, מה פתאום פה עושים נגד רצוני? באיזה זכות? מה זאת אומרת שזה נגד רצוני? אבל אם אתה מבין שאתה בסך הכל תייר, טוריסט, ככה, בא, הולך. אתה אומר, לך תדע מה עשיתי, מה לא עשיתי. אולי זה יותר טוב שזה ככה אפילו. כאילו לך בראש יש מחשבה שאומרת, אוי ואבוי אם אני ארצה משהו ויקרה הפוך, אוי ואבוי. ממש ככה, מה שאתה אומר. נכון. נשבע לך שזה ממש ככה. זה ממש ככה. ולכן קודם אתה... זה ככה, בצצלי בצורה דרסטית, אני אומר לך. נגרר לך סוד. זה כאילו, סתם, סליחה שאני קודם. אתה יודע מה? סליחה שאני קודם. יש לי שתי ילדים שהם לאמא שלהם, היא יודעת שאוי ואבוי אם אני אשמע את משהו שהוא... ככה, זז ימינה או שמאלה, יודעת שזה ייגמר העולם. אבל המשמעות הפנימית... תאמין, זה כאילו מתאר לי את זה בצורה... המשמעות הפנימית זה שאתה לא מתאים לך, שאתה תרצה משהו ויקרה הפוך. לא מסתובב לך. מה אני צריך את זה? אני אקרא, שיהיה... מה אתה רוצה שאני אעשה? אני אנסה לדבר עם עצמי. יפה, עכשיו תעצור. לא, זה... תעצור. אתה, בראש שלך, חינכו אותך מגיל אפס. אף אחד לא חינך אותי ככה. אתה, מגיל אפס, לא חינכו אותך, ולכן זה מה שקרה. שאני אסביר לך מה לא חינכו אותך. אותך לא חינכו. חינכו או לא חינכו? מה אתה רוצה? שלא חינכו או שלא חינכו? לא חינכו. את השפה, אתה דובר... החיים חינכו אותך? אוקיי, אותך, מגיל אפס, החיים חינכו אותך. אם ההורים שלך חינכים אותך יותר גרוע, לך תדע. אני בטוח. למזלך, אתה בטוח? לא בטוח. לפי מה שלפי הראייה שלי נראה לי שכן. אולי, לא בטוח. תקשיב, אותך החיים חינכו שכשאתה רוצה משהו אז הדבר הכי חשוב בעולם זה מה שאתה רוצה. יפה. והכניסו לך לראש שאם אתה רוצה אתה צריך להשיג, ואם יש לך מטרות אתה חייב להגשים אותן. ותבדוק מה הכי חשוב לך. כאילו כל היום שטפו לך את המוח שאתה אלוהים. עד כדי כך שהיה מישהו, כתב ספר להיות אלוהים, ועוד חשבת שאתה באמת תהיה אלוהים. אתה מבין כאילו, חשבת, מה, אני אלוהים? אז הגעתי לפה, חשבתי להיות אלוהים. אני לא רוצה להיות אלוהים. נכון, אני רוצה להיות אלוהים. אז אני חייב לראות מה הולך פה. נכון. נכון. עכשיו, מה שקורה זה שאתה, כל הצרות מתחילות, מה זה פגיעה באגו? שאני רציתי ואני הפוך. זה הפגיעה באגו הכי בסיסית. באיזה זכות הוא חדר למרחב והמחיה שלי? אני רציתי והוא עשה לי הפוך. מי שמו לעשות לי הפוך, נכון? עכשיו, מה שקורה, אתה מסכים איתי? 100%. עכשיו, אתה לדוגמה, עכשיו, למה כשנתת אמון באשתך הרגשת טוב? בוא נכניס את זה מאוד היבט. כי אתה אהבת את עצמך יותר. כי הרגשת ששווה משהו. אתה רוצה להיות שווה משהו, כשאשתך בגדה בך, זה לא רק שאתה לא יכול לתת אמון, זה גם כאילו אמרו לך, מה חשבת שאתה שווה? עכשיו תמחק, תעשה איקס. אתה מבין? אבל לא מתאים לי, מה זאת אומרת? אבל אני חשבתי שהנה, השגתי מישהי, וזה וזה וזה, וכאילו אני לא... כאילו שפילו אותי. צמצמו לך. כן, כאילו אתה חשבת שאתה איזה אלוהים קטן. עכשיו אמרו לך שאתה לא אלוהים קטן, אתה כלום קטן. אבל, אם היו גורמים לך לחשוב שאתה כלום, אם היו גורמים לך לחשוב שאתה כלום לגמרי, אז אין בעיה, אני כלום.